קורה שלי? כאן רננה. ואתם הולכים לארגן איתי בגדים למדבר. שזה אומר בגדים במדרשה. אוקיי, אני צריכה בגדים לנסיעה, נראה לי אני אלבש את זה. בגדים לערב חג. אני אראה לכם מה חשבתי. אוקיי, חזרתי. רק שאני אגיד, כל שתי החולצות יהיו במכנס הזה. כן, כן, יפה. ואני מתה עליו, וגם הוא היחיד שלי, למען האמת. אוקיי. זה הערך. אוקיי, הבגד הראשון הוא זה. נראה פשוט, נראה נחמד, אבל טה-טה! כן, אני לא האישות. איזה שורף. אוקיי, הבגד השני הוא חולצה שנייה. היא זאת. כן, אני מת עליי, כאילו יפה היא. אני אוהבת פרחים וצמחים, כמו שנראה. כן. אוקיי, נראה לי אני אלך את זאתי. את שואלת אתכם. אם אני בשידור חי אז אני אשאל אתכם, אבל לא. אוקיי, בואו נעבור לסט השני. שכחתי להזכיר, זה הסוודר שאני לוקחת איתי. לא. זה יפה, נחמד, חמוד. יאללה, בוא נמשיך. אוקיי, זה להיום, כאילו למחר בבוקר. חמוד הקטן הזה, תגידו שהוא חמוד. הוא חמוד, נכון מאמי, כאילו חתול. בכל מקרה, וזה, כאילו שניהם ביחד, זה טוב, זה מתאים. אוקיי, לסרט של הלילה השני, אני אראה לכם. אוקיי, זה לא ממש כאילו כל הבגדים, אני נשארת עם אותם בגדים ושמה את זה שהוא וואו, כל כך יפה. תראו, תודה, פיס. אני שוכנת שלום. אוקיי, מה עוד? עשינו שתי לילות? עוד יום. אוקיי, שנייה אני אחזור לכם. אוקיי, חזרתי לכם. שני אלה. אני חורשת עליהם בצורה לא נורמלית. נתראה במדרשה.